שלום, קוראים לי עידו. אני ואבא שלי בנינו את המתקן לתותים. בהתחלה לקחנו צינור PVC, חתכנו אותו ועשינו ממתחת חורים ניקוז. לאחר מכן לקחנו שתי פקקים משני הצדדים וסתמנו שלא יצא מים. קיבלנו את הצינורות עם חוטים ותקענו אותם בעץ כדי שהרוח לא תעיף את התותים. את התותים שתלנו באדמה מיוחדת והשתמשנו בהרבה פרלנט. בין שתיל לשתיל צריך מרווח של 30 סנטימטר שיהיה לצמח מקום לגדול. אחרי כמעט חודש התחיל לצאת לנו תותים ועדיין ממשיכים לצאת לנו. החלטנו לבנות לצינורות תותים מתקן. לקחנו קרשי עץ שמצאנו, תכננו איך אנחנו רוצים שהמתקן ייראה, סרטטנו את זה, לקחנו קרשים, העמדנו אותם בגודל שאנחנו רוצים ובנינו. אם יש לכם שאלות בנושא המתקן או בנושא הצינור, אתם מוזמנים לכתוב לנו בתגובות ונענה לכם.